تخوف ورصة. התושבים כאן מבקשים שתפתחו להם את הדרך כי הם רוצים לנסוע בכביש שמימים ימים הוביל אותם לשכם. אז אם אתם יכולים בבקשה לפנות את הכפר ולתת להם לעבור בכביש. הם די מבטיחים לא לזרוק שום דבר על הבית של סמוטריץ'. הם גם מעולם לא עשו שום דבר ולא התנגשו ולא עשו כלום קודם. אז אפשר לפתוח להם את הכביש. לכו הביתה! אין לכם מה לעשות פה! לכו מכאן! افتح الطريق! جاي بخش جوا تعال جاي يلا تجنس تجنس بفليم يلا يلا بودع زادي با با بودع زادي با يلا تجنس تجنس بفليم يلا يلا بودع زادي با با بودع زادي با ضرب يا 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 يا